בשם השם נעשה ונצליח, אדוני שפתיו תפתח ופי גדלתך. שלום לכולם. נדבר קצת על גדולתן של נשים בהיסטוריה. מידע מאוד מרתק על כוחן, על כוחן של נשים. מי הייתה דבורה הנביאה? אישה שזכתה לכזאת גדולה. היא הייתה מנהיגה גדולה ושופטת. כפי שיודעים, היא הייתה אחת הנביאות ששפטה את עם ישראל. אבל איך היא הגיעה למעמד כזה? ובכן, כל מה שנאמר היום הינו מהספרים הקדושים וחז"ל. דבורה הנביאה הייתה יושבת תחת עץ בחוץ, כי לא רצתה להתייחד עם גברים. וככה בני ישראל באו אליה למשפט. סיפורה מתואר בספר שופטים, פרק ד' ופרק ה'. התקופה שמדובר בה היא הייתה אחרי ספר יהושע ולפני ספר שמואל, אחרי שעם ישראל כבשו את ארץ ישראל וחילקו אותה. היא הנהיגה את עם ישראל והדריכה אותם בזמנו במלחמות. תארו לכם מה זה. זה כמו שהיום תקום איזו אישה ותיתן פקודות לצהל, לצבא של ישראל. ולא רק שהיא נתנה פקודות, היא אמרה לעם בזמנו לצאת למלחמה והבטיחה להם בשם השם ניצחון. ניצחון, תראו איזה עוצמה, איזה ביטחון. למה היא זכתה לכל זה? תשובה, כי היה אכפת לה. היה אכפת לה מהסביבה שלה ומהשם יתברך, ואנחנו נסביר. תמיד שעם ישראל יורד מהדרך ולא מקיים מצוות, אז פתאום יש להם בעיות. זה קרה במצרים, זה קרה עם המן וכדומה, וזה גם קרה בזמן של דבורה הנביאה. כמו תמיד שעם ישראל חוטא, יש סוג של אירועים שחוזרים על עצמם, כמו חטא, עונש, זעקה וישועה. כלומר, בני ישראל חטאו. לאחר שהם חטאו, הקדוש ברוך הוא איני שם. זאת אומרת, הוא נתן אותם בידי אויביהם. אחר מכן, הייתה זעקה. לאחר שבני ישראל נענשים וסובלים, הם צועקים ומבקשים עזרה וישועה. ובסוף, לאחר שהם זועקים להשם, הקדוש ברוך הוא שולח לבני ישראל ישועה, כלומר איזה אדם שיושיע אותם. בזמנו של דבורה הנביאה הזו הייתה היא. היא הייתה ישועה. ולעתיד לבוא השם ישלח לנו את משיח להושיע אותנו. בני ישראל צועקים ובמקשים עזרה מהשם אחר שאיבוד תחת מלכות הרשעה 20 שנה. ובסוף הייתה ישועה, כפי שכתוב. ודבורה, אישה נביאה, אשת לפידות, היא שפטה את ישראל בעת ההיא. היא הייתה ישועה. וזה פלא פלאים שדבר כזה חוזר על עצמו כל כמה זמן. אבל לא ניכנס למה הם חטאו כרגע, אלא נדבר רק על איזה גדולה אישה יכולה לזכות. כל אישה יכולה להגיע למעלות כאלה לזכות לגדולה, אם רק יהיה אכפת לה. ובכן, אחרי שהם חטאו, שאחרי שהם עם ישראל חטאו, הקדוש ברוך הוא הביא להם יסורים. על ידי מלך כנען, כנען יבין ושר צבאו סיסרא. הם סבלו תחת ידם 20 שנה, 20 שנה של עינויים קשים ממוות שלא נדע. עד שהשם שמע את זעקתם, מה היה? היו הייתה אישה נשואה בשם דבורה. אומר הרב מנחם מנשה עליו השלום בספרו על פרק שופטים, איך זה היה? היא התחילה להתבונן. לראות מה קורה לעם היהודי. זאת אומרת, היא שמה לב למה שהם עושים, והיא רצתה לדעת למה יש כל כך הרבה צרות, למה הם נענשים כל כך הרבה. אז היא התחילה לבדוק את זה, היא הלכה לשילו. שילו בזמנו היה כמו מרכז דתי, ששם היהודים היו הולכים להתפלל להשם. אז גם היא הלכה. היא הלכה לשילו להתפלל לקדוש ברוך הוא ולבקש עזרה. ושהיא הלכה להתפלל לקדוש ברוך הוא על המצב של עם ישראל, אז פתאום היא שמה לב שהמקום לא נקי, מלא לכלוך וקורא הקביש. וזה אמור להיות המקום שבו מתפללים לקדוש ברוך הוא. והיא שמה לב שבקושי יש שם אנשים. ובקושי ראתה איזה איש זקן אחד עומד בקושי עם נר אחד שבקושי אפשר לראות טוב. היא ראתה ככה והזדעזעה. הזדעזעה לגמרי. מיד היא הלכה הביתה והכינה פתילות אבות. נתנה את זה לבעלה ואמרה לו, בבקשה, רוץ למשכן שילו. היא נתנה לו שמן ואמרה לו שיפנה את קורי הקביש וינקה את המקום לגמרי. ושמה שידליק הרבה נרות, וכך הוא עשה. הוא ניקה והוא הדליק הרבה נרות עד שהיה מלא מלא אור. וככה המשיכה להסתובב ולבדוק מה קורה עם העם. היא הייתה יוצאת לרחוב ומדברת עם העם.
לפתע היא פתאום רואה אישה זקנה בוכה ותולשת את שערותיה. היא שאלה את האישה הזקנה הזאת, היא אמרה לה, תגידי, מדוע את בוכה? אז אמרה לה אישה, תגיד, תשמעי, יש לי בן יחיד, והוא חולה מאוד, ואין ישועה. אז היא אמרה, תגידי, שכחת את אלוקים? יש לנו את הקדוש ברוך הוא. לכי למשכן שילו, תתפללי להשם שמה על בנך, ותדליקי גם נר לכבוד התורה, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה. האישה הזאת אמינה לדבורה, הנביאה עליה שלום, ועשתה בדיוק מה שהיא אמרה לה. והקדוש ברוך הוא באמת ריפא את בנה של האישה הזאת. וככה דבורה הייתה הולכת ברחובות, וכל מיני אנשים היו באים ומספרים לה את הבעיות שלהם, והיא הייתה אומרת להם, די לכם, במקום שתספרו לי, לכו תבקשו מאבינו שבשמיים עזרה, לכו, עלו למשכן שילו ותצעקו להשם שמה. וככה היא הייתה מעוררת את ליבם של בני ישראל לשוב להשם. וככה היא הייתה ממשיכה לאסוף אנשים, יותר נכון לקבץ אנשים, נשים וטף. והיא הייתה אומרת להם, לכו תעלו לשילו, להתפלל ולהתחנן להשם, שם תתפללו שיעזור לכם. וגם היא הייתה אומרת להם, תיקחו שמן ופתילות להדיק נרות, הרבה הרבה אור שיהיה שם במשכן שילו. וככה היו עושים. ועם הזמן התפשטה השמועה הזו על משכן שילו, שזה כביכול מקום של ישועות, וכולם רצו לשם להתפלל להשם. ולכן דבריה עשו פירות, ופתאום משכן שילו נהיה מלא אנשים עד אפס מקום לא היה שם אפילו. והיו גברים ונשים וילדים הולכים לשם וזועקים ומבקשים רחמים מהשם יתברך שיושיע אותם. והיו נרות דולקים בכל הפינות שם, והיה מלא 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 אור. היא ידעה שכל הצרות של עם ישראל הם לא היו סתם, אין סתם. והיא הייתה ממשיכה להרוער יהודים לחזור בתשובה. היא הייתה כל הזמן אומרת ליהודים לחזור בתשובה. פעם היא הלכה לבקר בתלמוד תורה, והיא ראתה שהילדים לומדים שם בשפה של גויים, השם ישמור. והיא הייתה צועקת ואומרת, מה זה? איפה התורה שקיבלנו מהר סיני? למה אתם לא לומדים תורת השם בעברית? לא תורת הגויים. הם היו לומדים את חוקות הגויים, בתלמוד תורה. וכך היא עשתה הרבה רעש, היא הייתה עושה הרבה רעש, והיה התעוררות גדולה בזכותה. ובעקבות זה, זרקו את העבודה הזרה הזאת, והתחילו ללמוד תורה. עכשיו, עליי לעצור לומר, שאז עבודה זרה, זה היה אלילים אחרים, היום זה כל התאומה שיש בדור הזה שלא נדע. נמשיך. ובכן בסוף הגיע ישועה. כמו תמיד בסוף השם מושיע. אבל אחרי הרבה צער. כתוב שהיא שלחה לקרוא לברק בן אבינועם. מה זאת אומרת לקרוא לו? הרי הוא היה בעלה. למה צריך לקרוא לו? אז המפרשים כתבו בגלל שבאותו זמן היא כבר קיבלה את הרוח הקודש, את הנבואה מאת השם, בגלל כל מה שהיא עשתה, היא זכתה לזה. ואז כשהיה לנבואה, היא הייתה חייבת לפרוש מבעלה. כשהיא פרשה מבעלה, היא הייתה פורשת מבעלה בזמן שהייתה מקבלת נבואה מהשם. זאת אומרת, הם לא היו ביחד. אז הוא לא היה נמצא לידה תמיד, ולכן הלכו לקרוא לו בשמה. וככה בסוף השם שמע את זעקתם, ונתן את סיסרא, ביד עם ישראל, והם ניצלו. בזכות אישה אחת בשם דבורה הנביאה, עליה לשלום, אשת לפידות, אישה שמסרה נפש להציל את העם היהודי ממלכות הרשעה ולהחזיר אותה בתשובה. ובגלל זה השם זיכה אותה לגדולה ולרוח הקודש. זכותה תגן עלינו ועל כל עם ישראל. אחר מכן הייתה לנו עוד אישה מדהימה בשם אסתר המלכה. עוד מעט מגיע פורים. סיפור פורים זה לא היה סיפור אגדה, אלא סיפור אמיתי שבאמת קרה בהיסטוריה שלנו. ואיך אישה אחת הצילה את כל העם היהודי, וגם זכתה לשלוט על 127 מדינות. תארו לכם מה זה. היה לה עוצמה ויכולת להשפיע על מלך ששלט על 127 מדינות. ולא רק זה, בגלל הסיפור הזה שהיא עשתה בפורים, זכינו, היא קיבלה הזכות שתמיד כל שנה, אנחנו חוגגים וזוכרים את המעשה שלה. הכוח הנשי זה כוח נסתר, וזה לא גלוי, וזה מה שהיה לאסתר המלכה. אבל מי היא הייתה? אסתר המלכה
שמה המקורי היה הדסה. היא הייתה יתומה משני הורים, ומורדכי, הדוד שלה, אימץ אותה. עכשיו, הפרסים היו קוראים לה בשם איסטהר. זה כתוב בתלמוד בבלי, מסכת מגילה דף י' ג', היו קוראים לה איסטהר. על פי מדרש לקח טוב על אסתר, מובן שהקדוש ברוך הוא העמיד את המן, כדי להחזיר את עם ישראל בתשובה. זאת אומרת, לעשות תשובה. כמו תמיד שעם ישראל יורד מהדרך של התורה, הוא מקבל צרות שלא יהיה. כל פעם שעם ישראל יורד מהדרך של חוקות השם, השם מביא להם צרות שלא יהיה. תמיד שעם ישראל מדרדר, שלא יהיה, קוראים אסונות. השם ישמור ויציל. ואז הקדוש ברוך הוא שולח מלך, כשגזרותיו קשות כהמן, כמו שרואים היום. אם זה זה או אם זה זה. יש לנו היום צרות, הרבה צרות. כפי שרואים, אנחנו שפני ניסיון. ועוד דברים שעושים לנו שלא נדע שלא יהיה. כמו שאמרתי בעבר בשמיים, מה שעושים לנו בשמיים, שזה הדרך שמפיצים את זה. אבל שוב לא ניכנס לזה כרגע. אז כל פעם שיש ירידה, הקדוש ברוך הוא מטיל אלינו גזרות קשות שלא יהיה. וכך כתוב במדרש לקח טוב של העתיד לבוא, השם יעמיד מלך שגזרותיו קשות כאמן, בכדי שיעשו תשובה לפני ביאת משיח בן דוד. ולא ניכנס כרגע שוב למצב שאנחנו נמצאים בו היום, שזה מצב איום ונורא ושואה אמיתית. נמשיך. על פי הסיפור של אסתר המלכה, המן ביקש להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים. לפני שאסתר התחתנה עם המלך, הייתה גזרה קשה מאוד על עם ישראל, על העם היהודי. כמו שיש היום דילול אוכלוסייה. כמו שבדיוק היום, כמו שהיום יש דילול אוכלוסייה, זה מה שרוצים לעשות לנו, ואומרים שזה הסדר עולמי חדש מאחורי זה, אבל למעשה, מי ששולט זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בלבד, בגלל שכל העולם, כולל היהודים, ירד מן הדרך של השם. אז זה היה דילול אוכלוסייה דרך המן, היום זה דרך סדר עולמי חדש. אותו דבר. עכשיו, אחשוורוש היה מלך בזמנו, והוא היה עשיר מאוד. הוא שלט על 127 מדינות. תארו לכם מה זה, איזה עושר, איזה עוצמה. שהוא היה מזמין אורחים אליו לבית, ממדינות אחרות, הוא היה אוהב להתגאות ולראות להם כמה הוא עשיר. הוא היה שם אותם על מיטות מזהב וכסף, וכל הזמן היה מתגאה באושרו. הוא היה אוהב פאוור. תחשבו איזה מסכנה אסתר עליה, שלום היא הייתה. לקחו אותה מבית מרדכי ללא רצונה. כמובן מעט השם הייתה זאת, הכל מעט השם, אבל כשהיא נלקחה, היא הייתה שם לבד, בין הגויים, בארמון גדול, ללא משפחה, ללא אב וללא אם. לקחו אותה בשבי, ואחר כך גם הייתה צריכה להתחתן עם אחשוורוש, איש עוצמתי ביותר ועשיר, אבל היה גוי, ללא ברירה. ואין הרשות אפילו לדבר איתו מתי שהיא רוצה, ולהגיד לו, מה שלומך בעלי? אלא רק אם הוא קורא לה לבוא אליו. תבינו מה זה. וכאן אנחנו רואים את גדולתה, שאפילו אחרי שהיא נלקחה, אסתר שמרה את חוקות השם. למשל, המשיכה לאכול כשר בארמון. תבינו מה זו. זה הניסיון שבו השם ימיל אותה בה. כאילו, אפילו שהוא נתן לה להתחתן עם גוי, כביכול, כן? חש וראש להציל את עם ישראל. היא יכלה להגיד, לא, אני לא, אין פה מה לאכול, אני אוכל מה שהם אוכלים. אבל לא. זה היה הגדולה שלה, שאפילו בזמן שהיא הייתה נמצאת בו, באותו מעמד שהיא הייתה נמצאת בו, היא המשיכה לעבוד את השם ולאכול כשר. תבינו מה זה. עכשיו, למה השם בחר בה? למה דווקא בא להציל את עם ישראל? כי היא הייתה צדקת גדולה. לא סתם השם בוחר במישהו, רק מי שצדיק השם בוחר בו. וגם היה לה אומץ כמובן, אבל זה התנאים שהשם בוחר במישהו כזה. שיצא הגזרה הקשה על עם ישראל, היא צמה שלושה ימים בשביל עם ישראל להצילם. היא כבר הייתה נשואה כבר בזמנו לאחשוורוש שיצא הגזרה. היא הייתה כבר נשואה לאחשוורוש המלך, והוא לא ידע שהיא יהודיה. הוא לא ידע את זה. אז היא לא יכלה ללכת אליו ולהגיד לו, תשמע, אני יהודיה, פשוט תבטל את הגזרה שיש על עם ישראל. היא לא יכלה להגיד לו את זה. אז היא ומרדכי תכננו מה לעשות. אז התחילה לצום, וביום השלישי אחרי שהיא צמה, היא נכנסה לחצר הפנימי של המלך, והיא ידעה שאם היא תיכנס,
היא יכולה להרג. כי אסור סתם להופיע לפני המלך ללא רשות, אפילו שהוא בעלה. אסור סתם להגיע לשם. שהלכה למלך, היא לקחה איתה שלושה נערות, אחת מימין ואחת משמאל ואחת מאחורה, שיחזיקו את השמלה שלה. כי השמלה שלה הייתה כל כך כבדה מרוב האבנים טובות ומרגליות שהיו בה. והמלך היה יושב על הכיסא. ואז ישר שהיא נכנסה לחצר, היא רואה אותו והוא רואה אותה. מבטי עיניים נפגשו. והיא רואה שהפנים שלו נהיים אדומים מרוב הכעס. מרוב הכעס עליה, כי היא באה ללא רשות. הוא לא קרא לה לבוא. ואז מה שקורה, היא מתעלפת מרוב הפחד. ומיד מגיעים שלוש מלאכי השרת שיחזיק אותה, והקדוש ברוך הוא ריחם עליה, ושם עליה חוט של חסד, ואז לפתע היא מוצאת חן בעיני המלך, והוא קורא לה ואומר לה, בואי אהובתי. מיד היא מוצאת חן בעיניו, תראו מה זה. כמובן לסיפור של פורים יש סודות עמוקים, שאנחנו אפילו לא יודעים אותם. למה דווקא השם זימן אישה גואלת בדור ההוא להציל את היהודים, ולמה דווקא שהיא תתחתן עם גוי בשביל להציל את העם היהודי? אנחנו צריכים להבין שאי אפשר לדעת את נסתרות השם. כמו היום, קשה להבין למה קורים דברים ככה. כמובן, אסור לנו חלילה להתערם על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. אין לנו את השכל להבין את זה, למה זה קורה. אף אחד לא יכול, ואף אין לנו את השכל של בורא עולם. דוגמה קטנה, הרי הסיפור של מרדכי ואסתר קשה מאוד מאוד להבין אותו. ממש קשה להבין אותו, למה דווקא השם נתן את הגאולה דרך אישה גואלת. השם יכל להפיל את המן בכל מיני דרכים אחרים, הוא יכל לעשות את זה דרך מלא דברים אחרים. הוא לא היה חייב לקחת את אסתר המלכה ולשים אותו בארמון של הגויים. אנחנו לא מבינים כלום. אבל מה? יש תשובה קטנה. 70 פנים לתורה כמובן, אבל יש תשובה קטנה בספר הגלגולים, מובא שמרדכי היהודי, היה גלגולו של יעקב אבינו, עליו השלום, והמן הרשע היה גלגולו של עשיו. בגלל זה המן שנה את מרדכי היהודי, כי עשיו שנה את יעקב. אמרתי עוד פעם, אין סתם. אז זה היה כנראה תיקון. והמרחו, רבי חיים ויטל עליו השלום, הביא, אמר שאסתר הייתה גלגולה של חווה והמן גלגולו של הנחש. ויכול להיות שכל זה היה תיקון של חווה עם פגם הנחש. למרות זאת, עלינו להבין שבכל זאת, עם כל זה, ההתנהגות שלה, של אסתר, זה מה שגרם לה להגיע למעלה גבוהה. כי יכל הקדוש ברוך הוא לעשות הרבה דברים להשמיד את המן בלעדיה, אבל לא דווקא הוא רצה שהגואלת תהיה אישה, תהיה אסתר, שהיא הדסה. והיה לה אומץ, ומסרה נפש למען כלל ישראל, היא צמה וביקשה שכל עם ישראל יצומו עליה, כי רצתה להציל את עם ישראל, אפילו שהיא ידעה שהיא יכולה להרג. וכל הזמן שהיא הייתה מתפללת ומבקשת עזרה מהשם לכלל ישראל, כפי שמובא באסתר רבה, כתוב ככה, ובעת ההיא הייתה אסתר נפחדת מאוד בפני הרעה אשר צמחה בישראל, ותפשוט בגדי מלכותה ואת תפארתה, ותלבש שק, ותפרע שיער ראשה, ותמלא אותו אפר ואפר. היא שמה אפר ואפר ושק. אסתר המלכה שמה אפר ואפר ושק, היא לבשה שק, ותענה נפשה בצום, זה לא סתם, ותיפול על פניה לפני השם ותתפלל ותאמר, השם אלוקי ישראל אשר משלת מימי קדם וברת את העולם, עזור נעמתך אשר נשארתי יתומה בלי אב ואם ומשולה לענייה, שואלת מבית לבית, כן אנוכי שואלת רחמך מחלון לחלון בבית אחשוורוש, אני מבקשת עזרה מבית אחשוורוש, ואתה השם הצליחה נע לעמתך הענייה הזאת, והצילה את צאן מריתך מן האויבים האלו אשר קמו עלינו, כי אין לך מעצור להושיע ברוב אוף במעט. ואתה אבי יתומים עמוד נא לימין היתומה הזאת אשר בחסדך בתך, ותנה אותי לרחמים לפני האיש הזה כי ירתיב, ואשפילהו לפני כי אתה משפיל גאים. אתם מבינים? לפני שהיא... אין סתם. לא רק שהיא עשתה... עם כל מה שהיא עשתה, היא עשתה השתדלות.
גם היא עשתה השתדלות, היא התפללה, היא צמה, היא שמה שק ואפר, אין סתם. היא ביקשה מהשם בזכות, בשביל עם ישראל, שהיא הושיע אותם. לא בשבילה, בשבילם. ואז השם שמע את תפילתה, הוא שמע את תפילתה, ושהיא הלכה לחשברוש כתוב, ויתן לכן לפני המלך, ויוסף יופי על יופיה, והדר על הדרה. השם עשה שיהיה לכן, ותיראו עוד יותר יפה לפני החשברוש, שהיא תהיה יותר יפה לפני החשברוש, תראו מה זה. עד כדי כך, שהחשברוש ראה אותה בחצר, שהוא ראה אותה, שהיא נכנסה לחצר, כתוב, ויקום המלך בבעלה מכיסאו, ורץ אל אסתר, והיא חבקה והיא נשקה, וישלח זרוע אל צעברה. הוא שם עליה, הוא חיבק אותה ואמר לה, המלך אסתר המלכה, אמר לה המלך לאסתר המלכה, למה תפחדי? והיא אומר לה, מדוע? כאשר ראיתיך לא תדברי אליי. ותאמר אסתר, אדוני המלך, כאשר ראיתי אותך, נבהלה נפשי מאוד בפני כבודך. והיא אומר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? וכולי וכולי וכולי. אז הסיפור הזה זה סיפור מרתק ומעניין, בזכות אישה צדיקה, השם גאל את ישראל. ואגב, תבינו שאנחנו עכשיו קרבים לימי פורים, ותבינו שיש קשר גדול בין השואה של הנאצים, יימח שמם, ופורים. מידע חשוב. מה הקשר? נכון, כתוב בתורה, תמחה את זרח, את זכר עמלק. תמחה את זכר עמלק. עמלק, אני קורא לזה, ראשי תיבות, עם מלוכלך ללא קדושה, המצאתי. ובכן, בספר דברים, פרק כף ה' פסוק י' ת' כתוב, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. זה משפט חזק. תמחה את זכר, עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. לא תשכח. עכשיו, מאיפה התחיל עמלק? מאיפה הוא בא? מאיפה הוא צץ? עמלק הוא הבן של אליפז, בנו של עשיו. תמנה הייתה הפילגש של אליפז. אחר שעברו כמה שנים, הקדוש ברוך הוא ציווה את שאול המלך ואמר לו, לך, לך תשמיד את כל זכר עמלק במלחמה שהם עשו. הוא ציווה את שאול המלך שימית את הגברים, את הנשים, וגם את הילדים וגם את הבהמות. עכשיו, שאול המלך עשה את כל זה, אבל הוא השאיר את הכי גרוע מכולם. הוא השאיר את המלך עמלק בעצמו בחיים. הוא השאיר אותו בחיים. וקראו למלך הזה אגג. הוא השאיר את אגג בחיים, וגם הוא השאיר את הבקר ואת הצון. וזה לא מה שהשם ביקש ממנו. כמובן בסוף הרגו את מלך עמלק אגג. שמואל הנביא הרג אותו. אבל הוא כבר הספיק להביא עוד ילדים לעולם. זאת אומרת, במדרש מובה, שבזמן שאגג מלך עמלק היה בשבי, ועד שהוציאו אותו להורג, הוא הספיק כבר לקיים יחסי אישות עם אישה כלשהי, וככה הוא המשיך את זרע עמלק, יימח שמו וזכרו, וככה הוא המשיך את זרע עמלק. עכשיו, אחד מהצאצאים שלו היה המן הרשע, המן בן המדתה האגגי, היה מצאצאיו של אגג שהיה מלך עמלק. שוב, המן בן המדתה האגגי היה מצאצאיו של אגג שהיה מלך עמלק. מי עוד היו מהצאצאים של עמלק? הנאצים. תקשיבו למה שמדהים. הנאצים האלו היו מהצאצאים של עמלק, יימח שמם. עכשיו תקשיבו. נכון, תלו את המן ואת 10 בניו על העץ. כולם יודעים את זה, שתלו את המן על העץ ואת הבניו. כתוב את זה במגילת אסתר. כתוב ככה, שמות של בני המן הם פרשנדטה, דלפון, אספטה, פורטה, דליה, ארידטה, פרמשטה, אריסה, ארידאי ואיזטה. זה שמות של בני המן הרשע, יימח שמם. יימח שמם. אותו בני המן שתלו, הם אותם הנאצים, אותם 10 נאצים, אותם 10 נאצים שתלו במשפטי נורנברג ב-1946. אותם נשמות. איך אנחנו יודעים את זה? כי אסתר המלכה ומרדכי היה להם רוח הקודש, והם השאירו קוד סודי. והם השאירו קוד סודי במגילה שלהם, מגילת אסתר. הם השאירו קוד סודי. במגילת אסתר יש קוד סודי שהוסתר שמה בכוונה.
כי מגילת אסתר נכתבה ברוח הקודש על ידי אסתר ומרדכי. ואגב, חז"ל ורמב"ם אמרו שבעתיד לבוא, כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל, חוץ ממגילת אסתר. בימות המשיח, מגילת אסתר תתקיים ולא תתבטל לעולם. תראו מה זה, תראו למה היא זכתה. אז יש שם קוד סודי במגילת אסתר, אותיות קטנות, אותיות קטנות, שנכתבו שם בין המילים של עשרה בני המן. אתם תמצאו, מי שיסתכל, יש שם שלוש אותיות, תף, שין, זין. ותף, שין, זין, זה התאריך שבו תלו את העשר נאצים, את עשרת הנאצים האלו, שהוציאו אותם להורג בתלייה, באוקטובר 16, 1946. תבינו מה זה. תאריך העברי של אוקטובר 16, 1946, זה תף, שין, זן. זה פלא פלאים. זה פלא פלאים. תראו מה זה, באותו יום תלו את העשרה הנאצים. הם ידעו את זה. מרדכי ואסתר השאירו את הקוד הסודי הזה במגילת אסתר לעתיד לבוא. כי המן הוא צאצאיו של עמלק. וזה פלא פלאים. הנאצים והמן זה צאצאיו של עמלק. וגם סדר לעמי חדש. עכשיו, מרדכי ואסתר כתבו את המגילה הזאת לפני מאות שנים. מאות שנים, שלא להאמין, זה פלא פלאים. עכשיו, עוד דבר מעניין. במגילת אסתר יש 12,196 אותיות. 12,196 אותיות. אם תיקחו את האות הראשונה א' בתורה, שנמצאת במילה בראשית בתורה, ותספרו 12,196 אותיות, תגיעו לאות סמך. שוב, אם תיקחו את האלף הראשונה במילה בראשית, תספרו 12,196 אותיות, תגיעו לאות סמך. אם תמשיכו לספור 12,196 אותיות, 12,196 אותיות, תגיעו לאות תו. ואם שוב תספרו 12,196 אותיות, תגיעו לאות רש, ואז תקבלו את המילה אסתר. פלא פלאים, פלא פלאים. ובקשר למרדכי, גם כן יש רמז למרדכי. כולם יודעים שהכינוי של מרדכי זה מורדרור, מורדרור. בגמרא במסכת חולין דף קוף למתת כתוב, ואתה קח לך בסמים ראש מורדרור. זה המקום בו מרומז למרדכי בתורה. זה המקום בו מרומז למרדכי בתורה. ועכשיו, אם תקחו את האות מם של מורדרור, ושוב תספרו 12,196 כמניין אותיות המגילה, תגיעו לאות ריש. תמשיכו לספור שוב, תגיעו לעוד דלת. שוב, תגיעו לעוד חף, ושוב תספרו 12,196 ותגיעו לעוד יוד, שזהו השם מרדכי. מדהים, פשוט מדהים. לסיום, היום עמלק זה סדר עולמי חדש ששולט עלינו, ורוצה לדלל את האוכלוסייה, במיוחד להרוג ולהשמיד, ובפרט את החרדים. כרגיל, תמיד הולכים אחרי החרדים, עובדי השם האמיתיים. הנשים הצדקיניות האלו הצילו את עם ישראל לא פעם ולא פעמיים, גם במצרים. אמר רבי עקיבא, בזכות נשים צדקיניות יצאו ישראל ממצרים. כתוב במדרש זוטה, רות פרשה ד', כתוב, ויאמרו כל העם אשר בשער, אמר רבי אחא, כל הנושא אישה כשרה, כאילו קיים כל התורה כולה מראש ועד סוף, ועליו הוא אומר, אשתך כגפן פוריה וכו'. ולפי כך נכתבה אשת חיל מאלף עד תף, ואין הדורות נגלים, אלא בזכות נשים צדקיניות שבדור. אז כפי שרואים, לנשים יש מעמד גדול ביהדות, וזכות גדולה. כל אישה יכולה להיות אישה שהקדוש ברוך הוא יבחר בה להיות הגואלת של הדור. אפילו יכול להיות שיהיה יותר מאישה אחת, אנחנו לא יודעים את זה. אבל כל אישה יכולה להיות הגואלת של הדור. ולכן יהי רצון שבזכות נשים צדקניות שבדור הזה, השם יגלנו גאולה שלמה במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.